סליחה על האיחור. השותפה שלי שיגעה אותי. הזמנת כבר? תגידי לך. אתה לא מבין מה המשוגעת הזאת עושה לי. אני חייבת לעזוב את הדירה הזאת. היא ישבה איתי על חשבון חשמל. היא רוצה שאני אשלם שני שליש מהחשבון, והיא רק שליש, כי היא מתקלחת במים פושרים, אז היא לא צריכה את הדוד. שמעת פעם משהו כזה? עוד לא. מסתבר שזה קיים. אני בכלל להאמין לה, כי אני לא עוקבת אחרי המקלחות שלה. לא. רוצים להזמין? הפוך בלי קצף לא, ולי הפוך במה. עוד משהו? תשאיר את התפריטים. יצא לי לחשוב עליך הרבה בזמן האחרון. אני רוצה להציע לך משהו. תציעי, אני לא קורא לי הרבה. בעוד חודש אני בת 31. אתה כבר בן 33. אני חושבת שאם נתחתן זה יעשה טוב לשנינו. לא יודע. בסדר, לא ציפיתי לתשובה מיידית. אוקיי. אני רק רוצה שתחשוב על זה. אנחנו כל כך מתאימים. תמיד יש לנו על מה לדבר. אנחנו רוצים את אותם דברים. משפחה, ילדים. שנינו רווקים בני 30 פלוס. זה גם חלק גדול מהעניין. תחשוב על זה. מה שלא הגיע עד עכשיו, רוב הסיכויים שלא הגיע. להפך. המצב יכול להחמיר. תסתכל עלינו. אנחנו מושלמים. ומרוב שאנחנו מחפשים, אנחנו לא יודעים מה אנחנו רוצים. רוצה לבוא לארוחת שבת עם חברים? ברור. מי מארחת? יפעת. רואת החשבון. דפיקאית. טוב. תגיד לה שאני אכין קישקישויים. מעולה.